שלום לכולם, עוד סרטון קצר שקשור לברכת שהחיינו. ברכת שהחיינו שמברכים בקידוש. יש הבדל בין לילה ראשון ללילה שני. בלילה הראשון אנחנו מברכים שהחיינו. למה? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. בעצם אנחנו מברכים על זה שהגענו לחג החדש ראש השנה. ואז אנחנו בעצם מברכים ברכת שהחיינו. וכמובן כולם יודעים שיש גם ברכת שהחיינו על פירות חדשים. וצריך לדעת שאם יש פרי חדש שצריך להיות ברכת שהחיינו, עדיף שהוא לא יהיה על השולחן בזמן הקידוש. למה? כי אם אני מברך ברכת שהחיינו בקידוש, אני בעצם פותר את הפרי שנמצא על השולחן שהוא צריך ברכת שהחיינו. ואני לא רוצה לפתור אותו. למה? כי אני רוצה גם לברך עליו ברכת שהחיינו. בקידוש אני מברך ברכת שהחיינו על עצם החג, חג חדש, מברך ברכת שהחיינו. ואת הפרי שצריך ברכת שהחיינו, עדיף לא להביא אותו בזמן הקידוש, להביא אותו אחר כך, ואז אני גם יכול לברך עליו ברכת שהחיינו. ברכת שהחיינו. עכשיו צריך לדעת שלא כל הפירות מברכים עליהם ברכת שהחיינו. יש פירות, הרי למה מברכים בעצם על פרי ברכת שהחיינו? בגלל שהפרי בעצם הוא חדש. הוא נמצא עכשיו, הוא הגיע עכשיו, זה העונה שלו, והוא חדש. אנחנו בעצם מברכים על ההתחדשות של הפרי. עכשיו יש פירות שנמצאים כל השנה. האם על פירות כאלה שנמצאים כל השנה מברכים ברכת שהחיינו או לא? אז צריך לדעת ולזכור מה הכלל אומר. הרי ידוע, היום יש שיטה, אפשר להקפיא פירות ונמצאים כל השנה. יש אפרסקים שתראו אותם כל השנה. למה? כי מקפיאים אותם. בגלל זה נמצאים כל השנה. אז מה הכלל אומר? הכלל אומר דבר כזה. אם יש הבדל בטעם בין הפרי שנקטף בעונה לבין הפרי שיוצא מהמקפיא, מההקפאה, אם יש הבדל בטעם, מברכים על ברכת שהחיינו. ואם אין הבדל, לא מברכים על ברכת שהחיינו. בסדר? למה? כי לא ניכרת ההתחדשות. אם אין הבדל בטעם בין מה שיוצא מהמקפיא כל השנה למה שיוצא בעונה, מה שנקטף בעונה, לא ניכרת ההתחדשות שלו, אז לא מברכים ברכת שהחיינו. אבל אם זה פרי שניכר ההבדל בטעם שלו, בין מה שיוצא במקפיא כל השנה לבין מה שנקטף בעונה, מברכים על ברכת שהחיינו. ולכן, מה הדין רימון? האם מברכים על ברכת שהחיינו או לא? התשובה היא שרימון לא מברכים על ברכת שהחיינו. למה? בגלל שהוא נמצא כל השנה ואין הבדל בטעם בין הנקטף לבין מה שיוצא מהמקפיא. מה הדין אפרסק? אפרסק כמובן ניכר הטעם, ולכן מברכים על ברכת שהחיינו על מה שנקטף בעונה. מברכים על ברכת שהחיינו. מה הדין תמרים צהובים? הרי תמרים שחורים נמצאים כל השנה. האם על התמרים הצהובים מברכים ברכת שהחיינו? אז התשובה היא שמברכים על ברכת שהחיינו. למה? בגלל שיש הבדל, כיוון שהתמר הצהוב הוא לא נמצא כל השנה, ויש הבדל גם בטעם בין הצהוב לשחור, לכן מברכים עליו ברכת שהחיינו. לגבי לילה שני, בלילה השני גם מברכים ברכת שהחיינו בקידוש, אבל שימו לב, בגלל שבהלכה יש ספק האם מברכים ברכת שהחיינו בקידוש או לא, בגלל שיש דעה שאומרת שראש שנה שתי הימים נחשבים לחג אחד, ובגלל שיש דעה שאומרת שזה נחשב לחג אחד, אז השחיינו שברכת בלילה הראשון כביכול תופס גם הלילה השני, ובגלל זה בלילה השני מברכים שהחיינו בקידוש, אבל ראוי מאוד להביא פרי בלילה השני שחייב בברכת שהחיינו, כגון גויאבה, אפרסמון, חבוש, משהו להביא כדי שנוכל לכוון עליו ולפתור את הברכת שהחיינו של הקידוש. ואם אין פרי, מברכים בכל זאת ברכת שהחיינו בקידוש. אז עד כאן השיעור בברכת שהחיינו בראש שנה, ושיהיה המשך יום טוב לכולם. מתראות בינתיים.